טוב, נו, עשינו גם כושר. אנחנו, מונה לי עבודת תוצאה, אמור להיות עכשיו 78.00. הבנתי לזה שאכלתי אוכל בוקר בקטנה אתמול בסביבות 7-8, שתיתי המון המון מים ב-24 שעות האחרונות. היום בבוקר שתיתי רק קפה וביצה אחד, וחתיכה קטנה של סלמון, חלק קצת גם חלבון וטיפה שומן, שאני לא אגיש חלש. עכשיו אמור להיות 78.00. אם קיבלנו לזה נכון, 77.8. חבר'ה, המשקל זה משהו שמעמיק המון על הלוחמים, על הספורטאים. המשקל זה איזשהו עניין שצריך לשחק בו הרבה. לדעת שלחיזוק משקל זה גם מאוד מאוד לפעמים גומר את הלוחמים. צריך לדעת איך לעשות את העניין של המשקל באופן מקצועי על מנת להגיע לקרב הכי מוכן שאפשר, עם הכי הרבה כוח שאפשר, ומצד שני, גם לא מיובש. חיתוך משקל זה אף פעם לא בריא, ממליץ מי שלא יודע לעשות את זה, לתעץ. אני תמיד כאן, יש לי ניסיון בקריירה ארוכה מבחינת חיתוך משקל, התחרתי פעם ב-68, 85, 77. אני יודע, יש לי שיטה משלי איך לשחק עם המשקלים. כמובן, מי שצריך עזרה בארץ, מבחינת הכוונה של איך לחתום משקל, לרדת במשקל. 24 השעות האחרונות נתקעתם עם משקל גבוה, יכולים תמיד להרים בטלפון, לשלוח לי הודעה, אני אשמח לעזור לכם, כל מיני טריקים קטנים, אפילו מאכלים שיעזרו לכם לא לאגר מים, מלחים, זה אף פעם לא טוב. מי שאוהב כבינות, 24 שעות לפני הקרב, לפני שקיעה יותר נכון, אני ממליץ לא לאכול. מאכלים שיותר נותנים לנו הרגשה של צבע כמו סלטים, כמו פחמימות ריקות, אני מאוד מאוד ממליץ. זהו חבר'ה, אנחנו עכשיו עולים למעלה, הולכים להתחיל עכשיו במסיבת עיתונאים, משקל, ויאללה, אתם בראש, אוס. The next fighter, אלן סורמונט! 77 קילוגרם.